כאן נתנאל בפרק 5 של הישרדות עם אושר. מה נשמע? אני יודע שמזמן לא עשינו פרקים של מייקאפ, פשוט אנחנו צריכים למצוא את הזמן, יש לנו הרבה דברים לעשות. אושר, יש דברים וגם לי. הבנתם? טוב, אנחנו מאוד... האמת שלי יש יותר דברים משלו. אני מאוד משתדל, אנחנו מאוד משתדלים שנעשה פרקים יותר, יש לנו הרבה דברים. אני לא רוצה להגיד את הדברים, אבל כן, יש לנו דברים, אז לא כל כך יש לנו זמן. צריכים למצוא את הזמן הפנוי. הזמן הפנוי. אז אל תחשבו שזה ייקח קצת זמן לפרקים, כמו שכולם לא עושים פרקים מהירים. אבל דיברתי. מה זה הרעש הזה? לילה, צריך לישון. איביות. מה אפשר לישון? כי רק גשם. טוב, אני הולך לחפש מערה עם איירון ו... צריכים אבל חלונות. אני לא כל כך זוכר מה רצינו לעשות. נכון, חבל. זומבי עם קסדה. הוא לא יישרף בבוקר. אויה. היי, זומבי, שלום לך. אויה. אהבתי אותו, מה קיבלתי? רק בשר, אין כלום. היי! 3, 2 כבשות. אוי, סליחה, בטעות הבת. מה אתה עושה? צ'יקן, אנחנו צריכים הרבה אוכל, יש לנו קצת אוכל. גם בבית חצי. לא בדקתי את המקרר. איזה טיפש אני. לא ידעתי, אני לא חשבתי שאני אגיד כזה יותר מיד. חזרזיר. אני אוריד אותו. טוב, בסדר. תן לי לה. לא יודע מה אמרתי הרגע. מזמן עשינו פרקים. היום קצת להסתובב ולחפש. כן. אני לא מבטיח. אולי אם נצליח למצוא בכלל כאן משהו. אני בבית מחמם אוכל. כנס פה. אני רואה שאנחנו צריכים פחם. בוא נראה את המקרר. וואו, במקרר יש מלא את הדברים. ובמקפיא גם. תראה. וואו. צריכים בטחה בשביל לחמם את כל האוכל. נתנאל. מה? אפשר את האחד שלך? מה? איזה? בטח. תודה. סוכר, למה צריך סוכר? עצור. סוכר לעוגות. יש לך נעליים? נעליים? כן. נעליים. לא. בוא, אני אתן לך. אני רציתי ארבע לך. לא הכנת לי את זה, נכון? ייי! מה ייי? יש לי כאן משהו מנצח. מאיפה זה מהמקרר? סליחה שזה קצת תקוע. זה לא בשטאבית כזה. מתישהו אני אסדר את זה. אני הולך לחצוב את זה.
היי, בוקר. לא, מתחילות לילה. אחרי הגשם מתחילות לילה. וואו. אין כל כך מה לעשות. אני יודע. מה הייתה המטרה? לבנות עיר, נכון? איפה אתה? אני כותבת סימן. טוב, אחר כך אני אכתוב כי אני לא רואה כלום בחושך. יאללה, מה יאללה? מה זה היה? מהר, הביתה. האוכל מוכן? אני לוקח את האוכל. וואו. תן לי את האוכל. לא לקחתי. איך מכינים מצפן? אני מכינה. אתה יודע איך מכינים מצפן? כן. אריון. נכון. 8 איירון זה היה והאדום הזה? כן. רדסון. אתה יכול לקרוא את זה ככה. יאללה, בוא נלך לישון. מה, עדיין אפשר לישון? כי עדיין אין כוכבים. זומבי. 2 זומבים. הם מחרבנים על הגג שלנו. לך מכאן. על החלון זה יותר נכון. עושים קרקע על החלון שלנו. אושר! הם עושים קרקע על החלון שלנו. מה אתה עושה את זה? התיבה שלי. תיבה שלי. הנה, זה התיבות שלך. מה אתה? אתה לוקח משלי ואתה שם בעצמך? לא, זה היה שלי. אז למה זה היה בקופסה שלי? לא, כי בטעות שמתי דברים אצלך, ולקחתי אותם בחזרה. הרי היה לי גם אורות. לא משנה. לא סתם חשוב, לא סתם. לישון. עדיין לא כוכבים, מתי שכוכבים, תגידי מתי כוכבים. אני שם לך משהו בזה. איפה? שלך. את הפחם שלך. שבתוני. טוב. מה, לקחת אוכל? מה? למה לקחת לי את הפחם? תן לי את הפחם. אמרתי לך, ששמתי לך את זה בקופסה. איפה האוכל? אתה לקחת לי אוכל? לא. למה? אם יש לך אוכל, תשים בתנור שיחממו את זה, ותשים במקרר. טוב. אני צריך כאלה אורות ייי! 20 אורות. יואו, כמה? צריך לחכות אחד. רוצה? לא. זה אני אשמור פחם לתנור. יואו, שתקל כמה. נתנאל, לא לאכול מיאלה. 61. וואו. לא. לא. מקפיא. מקפיא. רגע, אני לא חושב שזה ככה. היי, למה כתבתי 3? מקפיא, די! מה אתה מרביץ לי? לישון. אושר! אני כותב משהו! לישון. מה אפשר לישון? אין כוכבים עדיין. הם עושים קקי. זה מה שאני אמרתי.
אמא לי לא קקי. אני שובר. מה? לא. את החלום. היה לי קשה. זה סתם. אתם קשה הרבעת לי. אני כמעט מת. סליחה, אבל אתה הרבעת לי. תשבור את זה. מה? אתה מתערבת לי בפעם. לא לקחתי לך. מתי? מה קרה? עדיין אין כוכבים. למה זה ככה? מתי שזה ככה? לא, אצלי זה לא ככה. מתי שזה ככה? תלחץ כאן. אבל זה לא היה אצלי ככה. למה זה אצלי ככה? אני אומר לך, טאבלטים שונים. כן, אנחנו משחקים בטאבלט. לא יודעת מה. תזוז! הבנתי למה אני לא יכול. בגלל זה. למה אני לא יכול? אני מפריע? לא, אתה בסדר. טוב בשביל. מקרר. לא. אבל פה זה כבר המקפיא. למה אתה צריך? זה. טוב. תראה. למה אתה כותב את זה פה? אם כבר המקפיא למעלה, אז המקרר צריך להיות למטה לכתוב מקרר. מה? המקרר צריך להיות פה למטה. מה זאת אומרת פה למטה? למטה. בגלל שכבר המקפיא פה למעלה. אני לא יכול למטה. רגע, תן לי לעשות משהו. אתה לא נותן לי לעשות את מה שאני צריך לעשות. יצא לי מכוער. רגע. לא משנה, אני יודע שזה חץ. כן, אין חץ פנייה. טוב, לא משנה. יש שם. למה זה חוזר לי? טאדאם. לא משנה. אז אני אדע שזה למטה, תדע. אני עושה. למה שמת שטיח? בגלל זה מפריע. בחדר המקרר לא צריך שטיח. אני אעשה, סליחה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה הקפיא? בטח שזה לקח קצת הרבה זמן, אבל מה לעשות? אנחנו לא שולטים בזמן. ובוא נראה. לא. מקרר. מקרר. הנה. זה.
מי עוד שם את הזומבים? בוקר! ייי! אני כבר ידעתי שיש בוקר. סליחה! בסדר. רציתי... נו! סליחה נתנאל. אני רוצה לפתוח פשוט את הדלת, אבל אתה מפריע לי. אני הולך. איזה כיף בוקר, התגעגעתי לך בלי גשם. נתנאל, מה עם חלונות? נכון, חלונות. הצילו! אני צריך... זה לא הכביש. למה הוא יורה לך כזה הרבה חצים? אני מתגנב לה. יש! קיבלתי חזור כסת. בסדר. זה מלא? לא. אבל רגע, יש לך חצים? כן, 4. כן. לא. כי זה לא חץ טוב. זה לא חץ בקשה טוב. אז אני סתם... אני זורק אותו לפה. זרוק. חזיר, הנה זה. בא לי לאכול אותך. אותי? טוב, חזיר. טוב, כי הוא רשום יש לך גרעינים? חצים בחיים. יש לך גרעינים? האמת שלא. סליחה נתנאל. אני צריך גרעינים, תאסוף לי. יש לי. אחד רק. תאסוף לי הרבה. כי אני מכין חווה של חיטה. חווה של חיטה היא טובה, נפלאה ואפילו נחמדה. חיטה היא טובה, מתוקה ובריאה. למה שרתי? עצים. פחים? לא. רגע, רציתי לחמם. פאפה. מה? זה! מה זה? הוא רץ מהר! זה קטן, נכון? כן. רגע! אני לא יכול, הוא חיה! אני לא צריך להרביץ לו מהיר. תברח! עוד מקחת אני מת. יאללה בוא. הרגת אותו? כן, מה זה היה? אל תרביץ לי יותר. מה זה היה הדבר הזה? יהיה קשה. טוב, אתה לא נראה במצב טוב, כדאי שישאר בבית. מי? למה? אתה לא במצב טוב. תגיד לי מה. מה עשיתי? אתם ביפסתי. תבוא לי את כל הגרעינים שלך. הנה יש רק 3. היי! אתה קלטת את החזיר? איפה? שם. לא. איך הוא נכנס? נראה לו הוא נעלם שם. אתה קטן. בא לי אתה. מה רצית ממני? זה ממש... רגע. לא, זה לא טוב. אני צריך דלי של מים, אבל אין לי מספיק אירון. אני הולך לחפש מערה. נתנאל! נו! אני מנסה להוביל לך משהו, אתה בורח. מה? תודה. 7. אני הולך למערה. איזה חזיר? מה? נרביץ? לא, הוא
הוא חיית המחמד שלנו. אני הולך לחפש מהרב. מה הוא אוהב לאכול? גזר. מזומבי אפשר לקבל גזר. רק מזומבי? אבל אין לנו כאן כבר. כל הוויג'רים. לא משנה. איפה הלכת? אני הולך למצוא מהרב. זה לא רחוק על כיתה. מהרה מושלמת. אני חושב. מקווה שהיא לא מסוכנת. איפה אתה? לא לשם! רגע, היינו כאן. טוב. אוי! מה? אני חייב אותם. היה לתת לך איתה. או תפוח. מה תפוח? הם לא אוהבים תפוח. אולי הם אוהבים? טוב, בסדר. אוקיי, מלך החבל היה תכול ככה איתה. או חיטה. מה? הם אוהבים חיטה. יש תפוח. יש תפוח בזה ליד אצלו. אני חייב להביא אותם. למה סתם אתם רוצים קרנים? לא, רק את המרגולות לקחות. הם לא אוהבים תפוח. ברור שהם אוהבים. הם לא חנונים. איך, למה ירקת עליי? אוכלתי. מה? אתה רוצה לבוא לחפש איתי מהרב? רגע, אני לוקח דברים מהבית. טוב, הם יישארו כאן בטוח. הם יכולים לעלות את כל הדשא. נשאיר דלת פתוחה אם הם ירצו להיכנס לחווה. בוא הביתה. מה? תבוא הביתה. למה הביתה? שנדע לאן אחר כך אתה הולך. אני ממש קרוב לבית, למה אני צריך להיות בתוך הבית? תגיד לי למה אני צריך להיות בתוך... אנחנו נצטרך הרבה עצים. תביא את כל הקרשים שיש לך. קרשים. עצים אתה מתכוון. כן, זה קרשים. אין בכלל. מיצים מכינים. מה? מה זאת? בקופסה שלי. אני לוקח עצים רגילים. 59, וואו. אמרתי לו, אפילו 60. קודם אני חופצב את העץ הכתוב הזה. לא בשביל קרשים, בשביל עץ. עץ. 63 יש לך עצים. נתנאל? אני צריך גם עצים שהם... תודה. יש לי עוד רגע, עוד עצים. כך. נתנאל. כך. הנה, יש לך פה. כן, קודם אני אוסף את מה שיש בתור. החזיר נעלם. היי! שני חזרזירים קטנים. הוא התחתן. מה נשמע הגבר? בוא נלך. אני מריח, אני מכיר את הריח הזה. לילה! מפלצות!
יש לנו וואו. נשק. רגע, אני מסתכל אם אנחנו עשינו סרט מספיק. לא, נמשיך עוד קצת. איזה כמה דקות, לא יודע. כמה אתה רוצה להמשיך? 15 דקות. יש 15 דקות? טוב. לא, שעה. אתה רציני? מחר אין בית ספר. מחר אמא ואבא שלי חופש. כן, אבל זה אסור. מחר צריך לקום. אחרת נהיה אפשר לקום מתי שבא לנו. גם היום זה היה. לי לא היה כלום היום. לא ספיר, לא כלום. בית חולים. טוב, יאללה. בואו נמשיך קצת. עוד מעט נסיים את הפרק. בפרק הבא אנחנו ניכנס למערה, כי אנחנו צריכים קודם להתארגן וזה. איזה חזר זה קצה, למה נשמע? אני לא רוצה להרוג אותו. הם רק עכשיו נולדו. אני הורג אותם. אתה רציני? עוד שרסוני חזירים. שני קטנים. בוא ניקח אותו לחווה. וואו, איזה אין לנו גזר. פרק הבא נביא איירון נכין דליים וחווה יהיה לנו. פרק הבא יהיה חווה. שלמה. אני לא יודע איך נקרא לפרק. לא משנה. אחר כך נמצא. הישרדות בלי כוח. יאללה, בוא. יש לך אוכל? לא. כי אני לא יכולה. אני צריך להכין עוד גרזן. רוצה? יש לי שניים של איזה. לא גרזן. זה שורפי רצים. אני צריך אבנים. וואו. דווקא יש לנו כאן אחלה מקום. וואו. כמה קרה? מצאתי דרך החוצה. אתה רוצה לאכול? לא. כי יש לי אוכל. בצי. כי עכשיו אני בא. איפה אתה? בוא נראה כמה זה. איפה זה כאן? שני תפוחים. במערה של הבית. היי, פחם.
יש כאן הרבה פחם דווקא. עוד 5 דקות מסיימים. טוב, עוד 5 דקות מסיימים, כמו שאמרתי מקודם. אין לנו הרבה זמן, אנחנו לא יכולים לעשות סרטון כזה ארוך. כן. אני כבר מצאתי אותך. פרק הבא נחפש איירון אל תדאג שאני. את הדברים. תיכנס. וואו, איירון. יואו, אני כמעט מת. אני חייב לאכול. תשמור עליו. כמעט מת, וואו. איזה מקום. מדהים פשוט. עוד איירון. קשור מפלצת. לא צריך לחכות לפרק הבא. פרק הבא נמשיך את המערה. איפה אתה? אני כאן. וואו, בוא. יש כאן עוד איירון. תן אני חופר. טוב, תשמור עליי. בטח. אחים אף פעם לא עוזבים את השני. עוד איירון. אני. איפה? נו, כמה אתה? בא לי גם. איפה? אתה תיקח את האריון. איך בדיוק? הנה. היי, לא היינו כאן. כן, היינו. לא היינו. איזה יפהפה. היי. היום אנחנו צריכים לסיים. בוא נחזור הביתה, אושר. נחזור הביתה ואחר כך. פרק הבא נמשיך. איך נעלה? הנה. טוב. כמה איירון יש לך? כמה איירון יש לך? 20. 20? מאיפה עלינו? מאיפה נפלתי? הנה, מכאן. הנה. איפשהו מכאן. הנה. אחר כך תחפור את זה. אני אגיד לך מתי, עכשיו. טוב, תעשו לייק, תרשמו לערוץ ומקווה שנהניתם בפרק החמישי של מיינקראפט שרדות. כן, בוא נעלה. נחסום לכאן שאף אחד לא ייכנס ויערוק אותנו. סליחה, לא התכוונתי. יאללה, בוא. כאן. זה מאוד יעזור אם תכתבו לנו מה אתם רוצים שנשחק. כל מיני דברים. אבל דברים של טאבלט, כי אין לנו מחשב, אין לנו מספיק כסף. וכן, מקווה שנהנתם בפרק החמישי, ויאללה ביי!